אישה ואישה בקהילה. שאיפותיה המקצועיות והאישיות דומות לנשים רבות אחרות. בנוסף, עליה לגלות הבנה, עזרה, תמיכה ונכונות ולשאת בעול תפקידיו של בעלה, בהיעדרו מהבית בזמנים רבים ובשעות קריטיות. היא דמות רוחנית שעיניהם של נשות ובנות הקהילה נישאות אליה. היא מהווה דוגמה אישית מבחינה חינוכית ורוחנית. היא פועלת רבות למען הקהילה, דואגת לתעסוקה לנשים, לארוחות ליולדות, מארגנת פעילויות לילדים ולנוער, מהווה אוזן קשבת ומעבירה שיעורי תורה לנשים במהלך השבוע. היום נדבר על מנהיגת הנשים בקהילה ותפקידיה הרבים הרבנית. בואו נתחיל. עכשיו בוא נכיר את חברות הפאנל שלנו. שלום לאיילת השחר צברי, מאמנת אישית, גרפולוגית וכירולוגית. שלום לחגית עמייב, יועצת נישואים ומשפחה, מטפלת גוף ונפש ומנהלת האתר בשניים ויותר. שלום. שלום להראלה אישי, שטחנית ובעלת רשת משרדי השידוכים דולב. שלום וברכה. ולאליאת יצחקי, זמרת ויוצרת דתייה. שלום. ביקשתי מכם לבחור משפט שמסמל בעבור כל אחת מכן את הנושא שלנו, שהוא בעצם הרבנית. חגית, אנחנו נתחיל איתך, תציגי לנו את המשפט שבחרת. טוב, אני המשפט הנדוש, מה שנקרא, מאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה גדולה. ניתן לראות את זה באמת שגם לדוגמה מביאים את הרבנית צביה אליהו, אשת הרב הצדיק הרב מרדכי אליהו שנפטר לפני כשנתיים, ובאמת היא מספרת על הפשטות שלה מצד אחד, אבל על המסירות נפש שלה מצד שני. זאת אומרת, זו אישה שהיא מכילה בתוכה גם משהו מאוד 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 אנושי, מאוד עממי, ומצד שני גדולה מאוד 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 גדולה. כי אתה לא יכול להנעיק קהילה אם אתה מתנשא עליהם, ואת לא יכולה להיות אשת רב אם את לא באמת מכבדת אותו. ולכן זו אישה שבאמת יש בה המון המון מרכיבים שמאפשרים לה מצד אחד להיות מנהיגה, מצד שני להיות ענוותנית. תודה. איילת, את בחרת את המשפט, עשה לך רב והסתלק מן הספק. בואי תסבירי לנו את הבחירה שלך. כי ברגע שאנחנו מדברים על רב או רבנית, עולה לנו אוטומטית למה אנחנו צריכים רב. בעצם יש לנו תהיות, יש לנו שאלות, יש לנו לבטים מה לעשות. המומחיות של הרב זה להדריך, להראות. רבנית באותו תחום, להראות ולכוון. וברגעים מסוימים גם להקשיב. עכשיו, למה הסתלק מן הספק? כי הרבה דברים אנחנו שואלים רב, המון דברים. ואז בעצם כתוב בתורה, במפרשים יותר נכון, שכל אחד צריך לעשות עצמו איזה רב, מישהו שידריך אותו, שהוא לא ילך, לא יטעה. אבל מה שקורה, שכבר אנחנו מתבטלים מהדעות שלנו, ומה באמת אנחנו רוצים, ואנחנו שואלים בעצם רב. על כל דבר קטן, ואז באמת אנחנו חסים לספק, כי תמיד לפעמים התשובות של הרבנים הן לא בדיוק מה שאנחנו מצפים לשמוע, ואז באמת אנחנו בספק. אז זה מה שאמרתי, עשה לך רב וספק אם יש ספק, זאת אומרת, לשאול רב, אבל לא רק כל שאלה. יש דברים מסוימים שתעשה לעצמך את התשובה. תודה. הראלה, המשפט שלך, כי הנבואה בדבר מה שעומד לקרות לך היא בידיך. אוקיי, זה המשפט של הרבנית ימימה על פרשת שופטים, שבעצם כל מה שעומד לקרות לך זה בידייך. זאת אומרת, אם התחליטי שהחיים שלך עומדים להיות טובים, אז את תצליחי. אם התחליטי שהחיים שלך הולכים להיות, אז זה ככה יקרה. אם התחליטי שאת תתחתני ואת תבני בית ואת תביא ילדים, זה יקרה לך. ואם את תהיי בספקות פנימיים, אז זה לא יקרה לך. אז כל מה שאת תחליטי, כמו שתראי את הדברים, ככה הם יקרו בעתיד. כן. תודה. ליאת, בואי תציגי לנו את המשפט שבחרת. יש כמה משפטים שמעללים את חוכמתה של האישה, חוכמת נשים בנתה ביתה, בינה יותר ניתנה באישה ולא באיש. ואם אנחנו מדברים על בינה, בינה זה משהו שהוא חמקמה קצת, זה לא חוכמה, זה לא אינטליגנציה, זה תבונה, זה משהו שקשה לשים עליו את האצבע, זה מין האינטליגנציה והטקט, לומר את הדבר הנכון ולעשות את הדבר הנכון במקום הנכון, ובזה הרבה נשים התברכו, ובייחוד אם אנחנו מדברים על אשת הרב והרבנית, הזכירה כאן חגית את הרבנית צביה אליהו, אשתו של הרב מרדכי אליהו עליו השלום,
אז הרי שהרבה אנשים שפנו לרב אליהו, הרי דרך מי הם צריכים לעבור? או דרך העוזרים האישיים, או דרך הרבנית. הרבה פעמים הרבנית היא זו שמכוונת ומנווטת את הפניות של האנשים ואת המצוקות שלהם למקומות הנכונים, ובזכות התבונה שלה הרבה דברים קורים, כי לפעמים זה אפילו לא מגיע לשולחן, והיא בעצם מביאה את זה לשולחנו של הרב. זה כמו צינור, היא מנתבת את מה שיעבור. אומרים תמיד שהגבר הוא הראש והאישה היא הצוואר, היא בעצם מכוונת אותו, או סובבת אותו אם אנחנו רוצים להיות... זה בעצם התפקיד של הרבנית? האמת היא, אני אגיד לכם, הנושא הזה הוא מאוד קרוב לליבי, כי אח שלי שיחיה, תלמיד חכם עצום, הוא רב ישוב. הוא רב ישוב תלאל, ובאמת כשמסתכלים על גיסתי זה לראות... לראות אישיות מיוחדת, היא חייבת להיות בעלת אישיות מיוחדת. יש לה כושר הישרדות, היא נמצאת במקום שהוא מקום, אין לה שם חברות, והם כבר שנים שם, זה מקום שהוא חילוני לגמרי, שממש קומץ של אנשים שהתחילו התחזקות והתעוררות שם, שביקשו שיבוא אליהם רב. ולא פשוט לה. השליחויות האלה, וגם להם יש חברים שהם גם בשליחות שכזאת, שהוא רב ישוב, וגם בדרך כלל אלו נשים שממש מוסרות את ביתן, את שנתן, את מקומן, את חברותיהן, ממש, זה פשוט מתוך ידיעה, וגם הילדים בבית, אני רואה אצל האחיינים שלי, הם גדלים מתוך תחושת שליחות. זאת אומרת, הם גדלים מתוך מקום כזה, וכמובן שזה הכל היא, כי אם היא לא תנתב את הדברים נכון, אז מהר מאוד כל הבית קורס, כי כשהאישה מרוחה, הבעל מרוח אחריה. אי אפשר אחרת. ולכן אני אומרת גם, זה פשוט מדהים לראות את זה, לראות את זה, מה שנקרא מקרוב, עד כמה באמת זה מצריך מסירות נפש, עד כמה זה מצריך להגדיל ראש, ויש ימים שהיא ממש היא אומרת לי, אני שומעת כל כך הרבה סיפורים, וכל כך הרבה באים להתייעץ, ואני מסיימת את היום עם מיגרנה, היא פשוט מסיימת ימים שלמים עם מיגרנה, ולא משנה מה היא ממשיכה. אז מה בעצם התפקידים של הרבנית, הילד? בואי תספרי לנו קצת. בדרך כלל התפקיד של הרבנית זה להקשיב לאנשים כשצריך, לשרת את הרב גם, לקום בבוקר, לתת לו את הקפה ואת התה וכל מה שהוא צריך. כמו כל אישה רגילה. כמו כל אישה רגילה, רק שהיא, ממנה דורשים לי יותר, בוא נגיד דבר כזה. עליה יותר זרקור, מתפעלים ממנה יותר, יותר רוצים להידמות לה. מצפים ממנה לא לעשות בושות, כמו שאומרים, היא לא בא ללכת לב שיוקה, היא לא תעשה את זה, כי היא ייצוגית. צריכה להקפיד על כל דבר. מאוד מאוד, על הלבוש שלה, היא יודעת שבעצם שמים אותה בזכות מגדלת. היא אמורה לשמש דוגמה. זאת אומרת, היא גם נותנת הרצאות, היא מכוונת נשים שצריכות עכשיו להתחתן, בנות. אז בעצם, סליחה שאני קוטעת אותך, כל זה לא מתוך בחירה, אלא עצם זה שהיא אשתו של הרב? זה נוצר מצב כזה. היא הופכת אותו לרב. ברגע שהיא לא הופכת אותו לרב, הרי הוא לומד רבנות ואז הוא מסתמך לרב. כן, הוא הוסמך להיות רב. הוא הוסמך להיות רב. או שהוא הוסמך להיות רב, או שהוא הוסמך להיות רב, או שהקהילה עשתה אותו רב. כי מספיק שכל הקהילה הולכים אחריו, הוא לא למד הוראה. זאת אומרת, הוא למד, לא הוציא את זה כאסמכתה, אלא הוא למד תורה והשקיע ואת כל הדברים האלה. ואז אוטומטית היא נהפכת לרבנית, אשתו של הרב. מה שחווה שאלה, זה באמת, זה נקודה שראוי לחדד אותה. כיוון שיש נשים שבאמת, כל ישותן זה אשתו של. זאת אומרת, מתוקף היות בעלם, הבעלים שלהם רבנים, גדולים, ככל שיהיו, אז הם באמת נועדו לשרת אותם ולמלא את צורכם, וגם למלא את צורכי הקהילה. לא תמיד זה מבחירה, אבל הרבה פעמים זה בכן בא ממאהבה. אבל יש נשים... שאתה רואה שהתפקיד הזה, גם אם הם לא הוסמכו רשמית לרבנות, התפקיד הזה בעצם הוא ממלא אותם לא פחות מאשר את הגברים שלהם. למשל, הרבנית קניאבסקי עליה השלום. קשה לומר שהיא הייתה אשתו של. היא הייתה דמות, היא הייתה אישיות בפני עצמה, ודמות בפני עצמה שפשוט עשתה חסד עם אנשים ונשים רבים מכל המגזרים. אנשי תקשורת שחרו לפתחה. היא הייתה מכינה ריבת אתרוגים מיוחדת לכל מיני נשים שהיו זקוקות לישועות. ופשוט שהיא נפטרה, הרבה אנשים הרגישו שהם התייתמו. אז קשה להגיד, נגיד, על אחת כזאת, על רבנית בשיעור קומה כזה, קשה לומר שהם אישה של, כי הם באמת עמדו בזכות עצמן, ואפשר לקרוא רבות על נשים שכאלה. אני ראיתי הרבה נשים שהם הגדילו לעשות וחסד ונתינה עד כמעט יום אותם, אבל אף אחד לא יודע על קיומם. בזכות זה שהם אשתו של הרב, הסתכלו עליה, נתנו דגש, היא קיימת.
יש הרבה נשים שפשוט נפטרו, אף אחד לא ידע שהן עשו חסדים, והן היו צדיקות ועשו ותרמו ונתנו. אבל בעצם הגודל הזה שהם התחתנו עם רב או בעלם נהיה רב, זה נתן להם בעצם את הזכות מגדלת ואת הזרקור. רבנית, אני רוצה להגיד, רבנית קנימסקי גם הייתה ביתו של הרב אלישיב, שהוא הרב, אחד הרבנים בעלי שיעור העקומה הגדולים ביותר, ובאמת בא אליו החותן, בעלה של רבנית קנימסקי, הרב חיים, הוא בא לבקש ברכה לרפואה שלמה מהרב אלישיב, אז הוא אומר, מה אתה צריך אותי? יש לך את אשתך. אז אני אומרת, זה לבד מראה שיש שיעור קומה כבר בפני עצמה, מעבר לאשתו של מעבר. יש אנשים, יש דמויות. אבל היא באה עם ייחוס. היא גם באה עם ייחוס. היא באה בעצמה עם ייחוס. ויש הרבה, כולנו מיוחסים, כולנו הבנים של הקדוש ברוך הוא. וכולנו יכולים באמת לגדול ולהתגדל גם בזכות ובכוחות עצמנו. ויש נשים שגם טוב להן עם המקום הזה של נשים של. אני לא שומטת את הקרקע מפני שום אישה, אבל צריך להבדיל באמת בין נשים שהן בזכות עצמן ונשים שהן מה שנקרא כלי שרת או צינור, כמו שהן. תראה, אפשר להקביל את זה לנשים שהן, שדוגמה יש את ראש הממשלה. גם שם לא מסמיכים אותה, אבל היא עושה את התפקידים, ויש כאלה שמחליטות. שחררת את גילת שליט. לא, יש כאלה, לא, לאו דווקא נתייחס למישהי מסוימת. זאת אומרת, יש נשים שבחרו להיות אשת ראש הממשלה ולעשות תפקידים, ויש נשים שבחרו להיות בצינה. ובחרות להיות בצל. אותו דבר יש רבניות. יש רבניות שהן נמצאות באור הזרקורי, ונמצאות קדימה ושומעים עליהן. ויש רבניות שהן בוחרות להיות בצל, והן לא פחות גדולות דרך אגב. הן עושות דברים עצומים וגדולים, רק הן בוחרות להתנהג אחרת. אבל אני חייבת לומר שאני לא יכולה להסכים עם האמירה שאפשר להיות רבנית ללא בחירה. כי תביני שמקרוב שאני רואה, אני אגיד לך מה, את יודעת מה צריך בשביל להגיע לרבנות? את יודעת איזה, כמה לימוד, כמה השקעה, כמה... מדברת על הרב, לא רבנית. על הרב, על הרב, כמה הוא צריך להשקיע כדי להגיע לזה, זה זמן, זה המון המון זמן שבא לחשבון משהו אחר, ואם האישה היא לא כלי לקבל את זה, היא לא מסוגלת, היא לא תתמוך בו, היא לא תשחרר אותו ללכת ללמוד כל כך הרבה, היא לא תאפשר לו לשבת ימים על גבי ימים, על גבי לילות, כדי לשבת. זאת אומרת שזה על חשבון האישה והילדים. זה מתוך בחירה. אישה יכולה לבחור... של האישה, לא של הילדים. תראי, גם הילדים, כשהם באים ממקום של שליחות, אז זה לא משנה, הם מוכנים... אם תשאלי את כל הילדים של גדולי הדור, אם זה הרב שמואל אליהו שמדבר על אבא שלו, אם זה הבנים של הרב עובדיה יוסף שיחיה, הרבנית קוק, כולם, הילדים הם גדלים מתוך מקום של, זה מה שנכון, זה מה שמשרישים להם ומנחילים להם. כשלהורים אין את האיסורי מצפון האלה, גם לילדים לא יהיה יותר מדי התברבשות עם עצמם. בוא נגיד שלא תמיד אנחנו יודעים, אני לא חושבת שהם תמיד משתפים אותנו, אני דווקא מאוד מסכימה עם חווה שהרבה פעמים את רואה שדווקא בנים לרבנים גדולים יוצאים לא כמו ההורים שלהם. נכון, תמיד יש יותר מן הכלל. וזו מהסיבה הזו שההורים אולי התמסרו יותר מדי לקהילה, ובעצם שכחו בעצם את הבית שלהם פנימה. טוב, זה דורש דיון תמידי. אני לא יודעת, אני רואה... אבל אני חושבת שרב... מהסיפור שלי אני רואה שהם כל הזמן מנהלים על זה דיונים, גם עם הילדים. זה משהו שאי אפשר להפקיר אותו, כמובן, זה לא משהו שזה לא הפקרות. אבל עדיין אנחנו יודעים, ואני לפחות חושבת שעם כל הכבוד לכל הרבנים וכל הסמכות וכל הלמידה שהם עברו, הם לא תהיה להם אישה גדולה מאחוריהם, הם לא יוכלו להיות רבנים. הם צריכים את כל התמיכה, הם צריכים את הבית שיתפקד כמו שצריך, הם צריכים את הזמן, הם צריכים את החופש, הם צריכים שהילדים יהיו מסודרים כן, שתהיה מישהי שתדע לנתב את כל תשמעו, הרבה פעמים זה חצרות, הרבה פעמים זה המון מאמינים, המון תלמידים, לארח גדולי עם או אנשי ציבור, או לא משנה איפה אתה, איזה רב קהילה אתה תמיד מארח יותר, היא צריכה להיות נכונה לזה, היא צריכה להיות מוכנה לארח, לבשל, לקבל אורחים קרואים בכל מיני שעות, חלילה אם קורים מקרים לא עלינו, לצערנו הרב רבנים תמיד נמצאים בחוד החנית, אם זה חלילה זיהוי חללים, אם זיהוי גופות, אם צריך לעזור בדברים האלה, אם זה תפילות, אם זה אזכרות, אם זה השכבות, תסתכלו על כל גדולי העם שלנו. זה המון משימות. זה המון, המון משימות. עבודה מאוד קשה. אני יכולה להגיד לך שכשאני הייתי ילדה, אבא שלי היה ראש המועצה הדתית בערד המון המון שנים, ותחתיו היו שתי רבנים ראשיים לעיר ערד, רב ספרדי ורב אשכנזי, ואני יכולה להגיד לך שתמיד אנשים כיתרו על המשכורות שלהם, אבל בתור ילדה שראתה
במה הם מתעסקים, מזה שילד נולד וצריך לדאוג לו לברית, ואחר כך זה בר מצוות, ואחר כך זה קידושים להגיע לכל כל החופות, וזה הם עושים ללא תשלום, רבני ערים, ואחר כך כל הנושא של חללים ושל לוויות ושל חגים ושל שמחות ושל מיק ושל בתי כנסת, כל כך הרבה פעילות, להיות זמינים, כל הנושא של טהרה ומקוואות, כל השאלות של נשים, הם זמינים עד 12 בלילה שנשים מסיימות את התבילה, כדי שחלילה מישהי לא תתעכב ושלא יהיה איזשהו סבל בין בני זוג. את רואה את כל העבודה היומיומית הקשה, הסיזיפית הזו, שאנשים חושבים שזה פשוט להיות רב, זה ממש לא, זה אחריות ענקית, זה עבודה סביב השעון, פשוט כל היום, כל היום, אם לא עומדת מאחורי איש כזה, אישה ענקית, זה פשוט לא עובד, הוא לא יוכל להתפנות לסדר היום הזה. מסכימה עם הדברים שנאמרו פה? בוודאי, זאת אומרת, אם יש אישה, אם האישה מסכימה עם מה שהגבר שלה עושה, ובאמת היא איתו, ברור שהיא תתמוך בו, ללא התמיכה של האישה זה לא יכול להיעשות, ואומרים שעקרת הבית מלשון עיקר הבית. ואנשים, אני חושבת שנשים מראש לא תתחתנה ולא תשתדכנה עם מישהו שנגיד, עם מישהי לא מתאים לה להיות בתפקיד כזה, היא לא תשתדך לרב. מראש, כי היא יודעת שכל התפקיד של להיות רב זה לשרת בכלל, כל העוסקים בצורכי ציבור, הקדוש ברוך הוא משלם את שכרם. למה אומרים הקדוש ברוך הוא משלם את שכרם? כי את השכר בעולם הזה הם לא כל כך יקבלו. הם לא מקבלים. הם לא כל כך מקבלים. לא בתכלס ולא גם כן מהאנשים. אז אומרים, הקדוש ברוך הוא ישלם את שכרם. ואישה שהיא נכנסת למערכת יחסים כזאת, היא אמורה לדעת, באמת, אם היא נכנסת למערכת יחסים של בן אדם שיצא איתה לבלות, או בן אדם שהקדיש את כל כולו. היא גם זוכה בכל מין הספק, האישה? בוודאי. לא, היא זוכה בכל הדברים הטובים. היא זוכה לפניו, זה עובר דרכה. אני חושבת שכל תפילה וכל דבר וכל עשייה שהרב עושה, הרב, אני זוכה קודם. אני רוצה לקוות שכן. אני עוד לא הצלחתי להגיע לעולם הבא ולברר את זה, אבל אני מאוד מקווה שזה יהיה. אבל זה בדיוק מה שרבי עקיבא אמר, שלי ושלכם, שלה. נכון, זה הוא אמר, אבל את לא יודעת מה נאמר, מה קרה בשם. אם רבי עקיבא אמר, אני סומכת עליו. אני סומכת עליו. כמין נופש. אני פה לא ידעתי אם רבניות באמת עוזבות הכל, ויאללה, בוא נלך לסוף שבוע לפה. למה לא? מה, הם לא בני אדם? הם גם בני אדם. הם בני אדם, זה לא מעניין. אבל להפך, דווקא בגלל שהן כל כך עסוקות בצורכי הציבור, אני חושבת שהן ראויות וזקוקות. נכון, יותר מכל אחד אחר לצאת לעבור. לנשימה ולהתעבררות. אתם חושבות שיש לרבנית כוח להשפיע על החלטות של הרב? בוודאי. אני אין לי ספק. אני חושבת שאם יש מישהי שמשפיע על החלטות של הרב, זו רק הרבנית. נראה לך שהוא מדבר עם אישה אחרת? לא, אבל לא בגבול ההלכה. תראי, אני מאמינה שמה שקשור בהלכה הוא זה שפוסק. אבל אני חושבת שאם היא מספיק חכמה, היא יכולה לנתב אותו ולהביא אותו. אני יכולה, יש לי סיפור דווקא, הרב עובדיה יוסף, לפני המון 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 שנים, אני הייתי ילדונת, היה מקרה בנתיבות של איזה משפחה עם 10 ילדים, שהאימא בת 90 ומשהו החליטה להגיע לבית הדין ולהגיד שכל הילדים ממזרים, כי כשהיא התחתנה, אחותה ברחה עם מוסלמי, וכשהיא התחתנה עם האבא של הילדים האלה, אחותה הייתה בחיים, היא חטפו אותה למוסלמים, זאת אומרת, היא לא מתה. זאת אומרת, הוא התחתן איתה בעודה בחייה. חייה אחותה, אחותה, כאילו, זה נשואה. ואשתו של הרב עובדיה פנתה אליה ובכתה והתחננה. הוא יצא לחוץ לארץ, הוא עזב הכל פה. הוא נסע לחוץ לארץ מרגש. והוא מצא הוא מצא עד אחד בכתובה, שהעד הזה לא היה שומר שבת. בכתובה הראשונה, באישה הראשונה. והוא פסל את הכתובה של האחות הגדולה, ובעצם שהוא פסל את הכתובה הראשונה, אז בעצם החתונה הראשונה, האחות שהלכה עם המוסלמים, בכלל לא קיימת. הוא בעצם התיר את החתונה השנייה, ובעצם הוציא את כל 10 הילדים האלה מממזרות, אותם ודורי דורות, 10 דורות קדימה, 10 דורות קדימה. אז אני אומרת שזו גדולה של רבנית שתמכה בו, וזה היה סיפור מאוד מאוד חזק, זה ממש, אני זוכרת את זה בילדות שלי, זה היה נושא מאוד מאוד מדובר, ואני יודעת שאם לא הייתה את התמיכה של הרבנית, הרב עובדיה לא היה עוזב הכל, יוצא לחוץ לארץ, מחפש את העדים בכתובה הזו, בכתובה המדוברת הזו, ומגיע לפתרון המדהים הזה. שוב, זו כוחה של האישה. אני חושבת שאם אנחנו נביא את זה באמת לעולם החול, נקביל את זה לעולם החול, אז יש מועדונים וכל מיני מקומות שיש סלקטורים. וכדי להיכנס למועדון הזה, אתה צריך לעבור סוג של סלקציה מסוימת, האם אתה מתאים לנו? המילה סלקציה נוראית. נוראית, אך זה באמת, זה המושג שבאמת משתמשים. זה המונח שמשתמשים. זה המונח, באמת. עכשיו, אני חושבת שהרבנית היא סוג של מסננת לצורך העניין. זאת אומרת, יש הרבה דברים שהם לא יוכלו להיות נידונים, אם זה לא יעבור אותה. היא יכולה הרבה פעמים לנווט את הספינה, לנווט את הדברים ככה שיגיעו לרב, שיגיעו לה, ולכן יש לה כן השפעה. שוב, בענייני ההלכה,
הלכה, אני מניחה שלא, אבל כן בענייני נפשות כאלה, אם לדון, הרי לרבנים, מי שיראה את השולחנות שלהם, זה שולחנות עמוסים לעייפה, עם המון המון ספרים שהם צריכים לחתום ולקרוא לפני כן, וכל מיני דפים ובקשות, וכל מיני, כל מיני עצומות כאלה, נע, רק שהם יחתמו בשביל שיתרימו אנשים, אתה תובע בים של דברים, תוך כדי שיש לך עוד רשימת אנשים שמחכה לך בחוץ לברכה, ועוד תפילות, שיעורי תורה, אין לך סיכוי להגיע לכל זה, אם אין לך זה מישהו שיוביל לנווט. אז יש אנשים שעוזרים, אבל יש גם את האישה הזאת, שהיא בעצם נמצאת איתך מהבוקר עד הערב, מהזמן שאתה באמת אומר מודה אני, ועד שאתה אומר שמה ישראל, ואם משהו קרוב לליבה או יקר לליבה, זה ברור שזה בסופו של דבר יגיע גם על הרב, כמו שקורה גם בחיים האמיתיים. נכון, נכון, כמו כל אישה. אגב, דיברת לפני כן על הרבנית ימים המזרחי, זה מצחיק, כי היא מתארת את זה, היא אומרת, כל פעם היא צוחקת על זה, היא אומרת, מאז שנהייתי סלב, כל פעם שאני הולכת עם השבט של הילדים שלי, יש לה בלי עין הרע כמה, 10, משהו כזה, אני יודעת שיהיו בריאים, והיא אומרת שכל פעם שהיא נכנסת לאיזה מקום פומבי, אז היא, פתאום אחד הילדים עושה איזה משהו לא צפוי, ואז היא, חמוד, אתה יכול בבקשה לעזוב ולעבור איתי. והיא אומרת בפנים לך, כן, יראה לך מה יהיה לך בבית. אז כאילו, כן, מצפים ממנה, כאילו איפשהו, זה גם איפשהו גורם לך, אני חושבת הרבנית מרוויחה מזה שזה, שגורמים לה, הרבנות גורמת לה לעבוד על המידות, בין אם היא רוצה ובין אם לא. עכשיו, אגב, גם בגלל כל העומס הזה שדיברת עליו, נאמר שהרבנות מורידה בעצם משנות החיים של הרב. אז זה גם משהו שהוא לוקח בחשבון, כי תשמעו, עם כזה עומס, זה רק בן אדם אחד, אז אין מה לעשות. בינתיים כל הרבנים שלנו זכו לאריכות ימים. כן, יש סיפור, את יודעת, בהומור, על רב אחד שנלקח, לא, זה האמת לא היה על רב, זה היה על עורך דין, אבל זה על אותו משקל, על עורך דין שנלקח כל כך מוקדם, בגיל 30 ומשהו, זה עלה למעלה, אבל אני רק בן 30 ומשהו, למה אני כל כך, לקחתם אותי כל כך מוקדם? אז הוא אומר, על פי השעות שדיווחת של העבודה, אתה כבר בן 92. אז אצל הרבנים הם לא מדווחים, הם באמת עושים את זה בפועל, ואני מקווה שהקדוש ברוך הוא ישלם שכרם. אז אפשר בעצם לפנות לרבנית בכל עניין? מי שרוצה להגיע לרב זה בעצם סוג של קיצור דרך. בסוג של, כן, היא אני חושבת תנתם, אם זה משהו שהוא מאוד מאוד גדול, שדורש אפילו בהילות או דחיפות או דברים כאלה. אז התפקיד שלה הוא פחות, הוא לא רק למגזר של הנשים. ממש לא. לא, ממש לא. ממש לא, אפשר להתייעץ כל ה... גברים מתייעצים עם הרבנית? לא, הרבנית אוהב לא מדברת עם... עם גברים, רק מקרים יוצאי דופן, ממש איזה SOS ואין ברירה. אז רק נשים פונות אליה. תדבר איתם, אם בעצם יש את השמש. כדי להגיע לרב, אבל לא... אבל נשים יפנו אליה, לא. נשים תפנה... אני חושבת שכל מקרה לגופו, אני פשוט בדיוק חושבת על כמה רבניות של זאת. נכון. אני רואה, יש לי כאלה שכן מדברות עם גברים, וכן אפשר להעביר מסר דרכם, ויש כאלה שלא, ורק אפשר לדבר עם השליחים של רב. זה מאוד תלוי, אני חושבת שזה מאוד אינדיבידואלי. כל רבנית והקבוצה שהיא מייצגת. יש אצלנו בצד דווקא רבנית, אני לא אגיד את השם שלה, אולי היא לא רוצה, שממש כולם מדברים עליה כייצוגית, אולי שמעת עליה. ובעלה לא רב, הוא בכלל לא קרוב אפילו להיות רב, וכולם קוראים לה רבנית. ומתייעצים איתה והולכים אליה, ושמעים את הרצאות שלה, מעבירה שיעורי תורה והכל, וקוראים לה רבנית, ובעלה לא רב, הוא עוד משמש לה. אז יותר הכוח של התפקיד? הביצוע שלו, בעצם השליחות, היא לא חושבת על הכבוד. זה יוצא ככה, שבעצם היא חושבת בעצם מה אני נותנת לקהילה, מה אני יכולה לתרום. יש לי כלים, אני יכולה לעזור, כל אחת יכולה להיות רבנית. לפי מה שאת אומרת. תראי, לא, הקהילה יכולה בעצם להכתיר כל אחד בתור רבנית. אם הקהילה עושה... לא, אם את מתנהגת בהתאם לקריטריונים א', ב', ג', הקהילה יכולה להכשיר את זה. מה זה רב? הם רבניות? אבל נאמר מה זה רב? שראוי להורות הוראה. זאת אומרת שאם היא, יש לה את היכולת, דיבור ו... האמת היא, אני גם מעבירה, אני מעבירה שיעורי תורה במדרשיות של בנות, וקוראים לי הרבנית, ואני לא רבנית, זאת אומרת, אני לא אשת הרב, ובכל זאת, ואני די מתעקשת שלא יקראו לי הרבנית,
כי זה לא באמת נכון מבחינתי, אבל כי זה גם משהו שמאוד דורש ממך, ואין מה לעשות, אני כמו כל בן אדם, על שבע יפול צדיק וקם, במקרה שלי על 7 מיליון. אני לא רוצה שיתפסו אותי בכלכלתי, אבל יחד עם זאת, כן, יש לנו נטייה ברגע שאתה מייצג משהו, ואתה בא בשם הדת, בשם השם, מה שנקרא, אז כן, אתה כביכול אוטומטית מוכתר להיות רב רבנית. אנחנו מיד נמשיך בשיחה, תודה לכם בינתיים. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, וכשנחזור נשמע מכל אחת מהאנשים סיפור שקשור לנושא, וחגית תשתף אותנו בסיפור מהכתובים. שוב שלום לכם, אני רוצה עכשיו לשמוע מכל אחת מכם את הסיפור האישי שקשור לנושא שלנו, הרבנית. חגית, אנחנו נתחיל איתך. אוקיי, אז טוב, כולן מן הסתם מכירות את הרבנית, כל מי שככה כבר נכנסה קצת לעולם התורה, מכירה את הרבנית עם אמא מזרחי, שאני חושבת שנכון להיום היא ממש דמות ומודל להרבה מהציבור, לאו דווקא הדתי או החרדי או החילוני, אלא ממש מכלילה את כולם ביחד. ובאמת כל פעם שאני שומעת את השיעורים שלה, זה מדהים כמה גם כשיש לך שליחות, היא מראה בעצם שגם השליחות שהיא מאוד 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 גדולה, את יכולה לעשות את זה אם את באמת תאמיני בעצמך. ואם את באמת תאמיני במה שאת עושה, ותעשי את הדברים בהומור. אני לוקחת ממנה ממש את העניין של ההומור, לצחוק על הדברים, קשה לך, יופי, אז תצחקי על זה, מה יעזור שתבכי? אל תבכי, תצחקי, הכל יהיה בסדר. ובאמת אני חושבת שכל מי שככה רוצה להבין באמת מה זה דמות, אז אני חושבת שבאמת יש הרבה מה לקחת ממנה. תודה חגית. הרי לה איזה סיפור יש לך? אני רציתי להביא סיפור על הרבנית צביה אליהו, שהיא מספרת על בעלה שנפטר, על הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, שכל פעם כשהיא הייתה שואלת אותו, למה אתה אוכל כל כך מעט? הוא היה אוכל ממש ממש מעט. אז הוא היה אומר לה, תראי, אני לא ניזון מהאוכל, אני ניזון מהתורה. החיים שלי והאוכל שלי האמיתי הוא התורה בעצם, אבל אני אוכל מהאוכל מעט, כי אני רוצה לכבד אותך, כי את טרחת והכנת לי ובישלת לי. ובעצם שתדעי שאני קצת בן אדם ושאני אוהב אותך ושחשוב לי שאת מתאמצת לכבודי. ופה אני רואה בעצם את הנקודה של הזוגיות, שבאמת אם רוצים שזוגיות תצליח גם שם במעמד הגבוה הזה, באנשים כאלה ענקיים, את רואה שבאמת גם בדברים הקטנים הוא דאג לקיבת הזוג שלו, והיה חשוב לה למה הוא אוכל כל כך לא מעט. זה לא ברור מאליו וזה בכלל. וזה לא ברור, בדיוק, ידעתם כל כך עסוקים, הוא היה רב כל כך גדול עם כל כך הרבה פניות, והיא הייתה עסוקה. ודווקא בדברים הקטנים האלה, את רואה את החיבור של בן בעל לאשתו, את ההשקעה בזוגיות, את האכפתיות, את הרצון לשמח אחד את השני, היא אותו והוא אותה, וזה בעצם לדעתי הפתח האמיתי להצלחה בזוגיות, ההתחשבות, הכבוד וההדדיות. מקסים, תודה. ליאת, איזה סיפור הבאת לנו? סיפור שלי חוזר כמה שנים אחורה, ממש כמה ימים לפני החתונה שלי. נתקפתי חרדה כזאת, לא ידעתי אם כן או לא, יש כמה ימים לפני, אתה מין עושה חשבון נפש כזה עם עצמך. פתאום חשבתי, רגע, אני הולכת להתחתן עם הבן אדם הזה, זה הולך להיות בעזרת השם לכל החיים, להקים משפחה. הלכתי לכותל, התפללתי, הרגשתי שאני צריכה סוג של חיזוק, איזה סוג של מישהו שיגיד לי כן, לכי על זה, או שיתן לי הכוונה. אמרו לי, לכי לרב אליהו, לרב מרדכי אליהו. והלכתי שם, לא הזמנתי תור, אני לא מתורגלת יש כאלה אנשים שנמצאים כמעט כל שני וחמישי, ואני עד אז עבדתי, למדתי, זה מה שעשיתי, וישבתי שם שעות ארוכות. ואנשים נכנסו, וכל מרפקו, ועסקנים, ורגע, העוזר של הרב, אני הייתי פה, ואני דיברתי איתך. וראיתי שהזמן עובר, וכאילו נתקפתי סוג של ייאוש, ואז הרבנית צביה אליהו, המקסימה, ראתה אותי. והיא כנראה שמה לב שאני חייבת כאילו להיכנס לרב. היא הבינה בתבונה שלה שעכשיו אני צריכה. היא אמרה, אתם כולכם זוזו עכשיו, היא עכשיו נכנסת אליו. אני נכנסתי אליו, והרב לא צריך לדבר, הרב זכר צדיק לבך, לא צריך לדבר איתו הרבה. אתה פשוט אומר לו, תקשיב, אני לפני חתונה, כך וכך, שאלת המשפחה, כמה דברים קטנים, אמרתי לו, אני צריכה את זה. אז הוא אמר, אל תדאגי, שיהיה בברכה והצלחה. וזהו. והלכתי, וברוך השם, הכל מקסים, והתחתנו, והקמנו בית. וזה מה שחיזק אותך?
כן, לפעמים אתה צריך, לא יודעת, אומרים, אין שמחה כהתרת הספקות. זה המילים שנתנו לך את הביטחון? זה לא המילים, כמו עצם האמירה, כמו עצם התחושה הזאת שהוא נוסח בך, ולפעמים אתה צריך את השליח הזה. יכול להיות שזה מישהו אחר, הוא היה, אותו רגע, הוא היה השליח שהיה נכון לי. לפעמים אנחנו מחפשים סימנים, אנחנו יוצאים, אנחנו אומרים, אם עכשיו העץ הזה ישיר כמה עלים, אני הולך לפה. זה סתם, זה לא תמיד באמת, אבל באותו רגע, הוא היה השליח שנתן לי את הכוח להמשיך בדרך הזאת שהייתה הדרך הנכונה לי, ואני אומרת שיכול להיות שבלעדיה הייתי מתייאשת אולי, בלי, אם היא לא הייתה רואה את הסיטואציה הזאת, ולא הייתה מזהה שצריך עכשיו להכניס אותי, יכול להיות שהייתי פשוט קמה והולכת, ואת יודעת, ככה לפעמים דברים, יש את הסרט דלתות נפתחות, דלתות מסתובבות, סליחה, שאתה באמת רואה שתי סיטואציות שאתה יכול לקבל חיים אחרים לגמרי, חיים מקבלים תפנית אחרת מאותה סיטואציה. אם אתה רק לקחת ימינה או לקחת שמאלה, כל החיים שלך קיבלו תפנית אחרת. ולפעמים צריך, כמו שהתחלתי את התוכנית, התבונה הזאת, הבינה היתרה שניתנה לאישה, לפעמים אם היא במקום הנכון, אז היא יכולה פשוט לעשות פלאים. תודה ליאת. איילת, מה הסיפור שלך? אוקיי, הסיפור שלי מחבר אותי לרבנות הרבה הרבה. בוא נגיד, זה חלום חיי. כשהייתי בת 24, התחלתי ממש, הרי אני דתייה מבית בני עקיבא, ועזבתי את הדת, ואז חזרתי. כשחזרתי, אמרתי, אני רוצה לחזור בגדול. זאת אומרת, מה זה להיות סתם איזה אחת? אם אני רוצה להיות משהו, זה לרבנית. אני רוצה להדריך נשים, אני רוצה ללמד, לעצות. הלכתי, התקשרתי למדרשיות, כולם צחקו עליי, כאילו, מה את רוצה להיות רבנית? התחתני, אמרתי, תהיה רבנית, מה פתאום? אתה לא יכול להיות, אמרתי, מה, זהו, רק ככה? כמו שהם לומדים ויש להם אסמכתה, אני אלמד והוציא אסמכתה. באמת, אני הלכתי אחד-אחד, כל מיני שאלתי וזה, וקיבלתי את כולם אותו תשובה של גיחוך כזה, ואני אמנתי בעצמי, אמרתי, אני מסוגלת, מה הבעיה? ללמוד, אני יודעת ללמוד, יודעת לסכם, אני יודעת לדעת הלכות, אני יודעת להרצות, אני יודעת הכל, מה הבעיה? זה נראה כזה פשוט. הלכתי לאיזה רב אחד במנואל, ככה זאת, הוא עשה איזה הרצאה ונגשתי אליו בסוף. תקשיב, אני רוצה להיות רבנית. והוא היחידי שאמר לי, את רוצה להיות רבנית? אין בעיה. אני אעשה אותך רבנית. אני נותן לך ספרים, את מסכמת אותם, ואני בוחן אותך. אתה לא, אין בעיה. הביא לי ספרים, איזה ספרים הביא לי? שערי תשובה, מסילת ישרים. עכשיו, מה אני מבינה בזה? זה ספרים שהכי מובילים לחזרה בתשובה והתחזקות עם בורא עולם. התחלתי לסכם כמו בובלה. כאילו, מה זה? ישבתי כמו תלמידה טובה, יום-יום, ישבתי, קראתי, סיכמתי, קלסרים. סיימתי לסכם את כל הספרים, פתאום להיות לעצמי, מה אני רוצה להיות רבנית? כאילו, תנו לי פשטות, לעבוד את השם ככה עם עצמי. אני רוצה להיות רבנית. הוא היה חכם. איזה יופי. תודה. חגית, אנחנו נחזור אלייך. איזה סיפור מהכתובים יש לך בנושא שלנו? טוב, סיפור הסיפורים, רבי עקיבא ורחל. אם מדברים על כוחה של אישה ועל הכוח להאמין בבעל ולהפוך אותו באמת למשהו, זה באמת כשאנחנו רואים את הסיפור של רבי עקיבא ורחל. שרחל ראתה את רועי הצאן מהחלון שלה, והיא ישר ראתה את הפוטנציאל שבו. עכשיו, הוא היה אדם מאוד מאוד פשוט, יותר מזה, אז כשהוא בעצם לא היה דתי כביכול, אז לא רק שהוא לא היה לו קשר לתורה, אלא הוא היה אומר, אם אני אראה אדם דתי, אשחרר כנשיכת חמור. ממש כאילו, עד כדי כך, היה שונא כביכול, אנטי דתי, כמו שקוראים לזה. שמאלני קיצוני. בקיצור, האמונה שלה בו פתאום הפריחה חיים. היא הלכה איתו כנגד כל הסיכויים, היא הלכה איתו ואמרה, לא אכפת לי לוותר על העושר של אבא שלה, כלבה סבועה, שבאמת אמר לה, תקשיב, אם את מתחתנת עם הבן אדם הזה, אני מנשל אותך, לא נשאר לך כלום. והיא אמרה, לא אכפת לי, אני רואה בפוטנציאל. ובאמת, הוא התחיל הכל מאלף, הכל בעידודה. היא בת מלכים, חיה בתוך קש עם פרעושים. הוא היה מוציא לה בבוקר קש מהשיער. היא הלכה איתו כזאת כברת דרך, ואחרי זה, כשכבר התחילו להגיע ילדים, היא שלחה אותו ללמוד. והוא הלך 12 שנה, אחרי 12 שנה הוא חזר, והוא ככה בפתח של הדלת שמע אותה, אומר, מדברת עם מישהו שאמר לה, איך
בעלך השאיר אותך ככה, ותראי איך הוא הלך, הוא נעלם לך. היא אמרה, אם הייתי יכולה, הייתי שולחת אותו לעוד 12 שנה ללמוד. הוא שמע את זה, הסתובב, והלך חזרה לעוד 12 שנה. הוא חזר אחרי 24 שנה, ששמעו, צדיק גדול הגיע לעיר, כולם בהדרת קודש יוצאים ללוות את הצדיק, לקבל את פניו, עם 24 אלף תלמידים שהוא העמיד, וכולם נכנסים, והמולה, המולה, המולה, והיא ככה שומעת את הכל, ושומעת, הנה בעלי חזר, בעלי חזר, בעלי חזר, הנה הוא מגיע, והיא יוצאת ביחד עם כולם, והיא מנסה לדחוף כדי להגיע אליו, ואומרים לה, גברת, מה את עושה פה? מה את עושה פה? כאילו, מי את בכלל? ואז פתאום בתוך כל המולה הוא קולט אותה, הוא מסתכל ואומר, תפנו לה מהר מקום, כי שלי ושלכם, שלי. וזה מראה לנו עד כמה האישה, עד כמה כוח יש לה, שהיא יכולה לבנות ויכולה להרוס. אם היא תשתמש באמת בכוחות האלה שיש לה לבניין, אז באמת בזכות נשים צדקניות נגלו ישראל ממצרים, ובזכות נשים צדקניות עתידין להיגאל. תודה חגית. אנחנו הגענו כמעט לסיומה של התוכנית, וביקשתי מכם לבחור שיר שמסמל בעבור כל אחת את הנושא שלנו להיום. איילת, בואי תספרי לנו איזה שיר בחרת ולמה. אני בחרתי חומות ליבי של עופר לוי. למה? כי הוא יושר יותר על תהיות, ושהוא שואל את עצמו, ואלה בתים, וגם זיקה לשם, זה כמו צינור להגיע לברא עולם. שאלות, מנורים ותומים הרבנים. ויש לנו שאלות ותהיות, והוא אומר, זה מאוד יפה בשיר הזה. אחת השירים. תודה. ליאת, בואי תספרי לנו את השיר שבחר ולמה. השיר שבחרתי הוא שיר מסוף ספר משלי, שזה אשת חיל. אנחנו שרים אותו כל ערב שבת. אנחנו בעצם, זה שיר הלל לאישה שידע בכל ויד כל בה. אני חושבת שהוא מסכם באמת את כל המהות של הנשים אחרי תוכנית שככה היללנו את הנשים. אז זה באמת אפשר לומר שזה המכה בפטיש, אשת חיל מימצא ורחוק מפניני מכרה, שמפאר את המעשים ולאו דווקא רק את יופייה של האישה, שגם הוא ראוי לתשבוכות, אבל בסופו של דבר הוא מסיים עם שקר חן וליופי אישה יראת השם היא תתהלל, תנו לה מפרי ידיה ויהללו בשערים מעשיה. תודה. הראלה, מה שרשך? אני בחרתי גם את אשת חיל, אבל אני אוסיף את השיר השני שבחרתי, את ניצחתי איתי הכל של אמיר בניון. אני חושבת שהוא כל כך עוצמתי. לא שר את זה על המוזיקה? זהו, הוא כתב את זה על המוזיקה. לאו דקה. יש כאלה שומעים ככה. יש פרשני. לא, אני שמעתי אותו בהופעה. שמעתי אותו בהופעה, מדבר על זה. אז הקדיש את זה לאשתו. וכן, הוא אומר שזה, שהוא הקדיש את זה לאשתו, שזה, שבזכות הכוחות שלה, שהיא הייתה חזקה כל כך ונתנה לו גב עם כל התהליך של החזרה בתשובה. וזה, השיר הזה מוקדש בשבילה, ואני חושבת שזה בדיוק הקטע של הרבנית. נכון, תודה. חגית, מה השיר שבחרת? לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע, זה חלק מהפסוק, הלחינו את זה, וזה שיר, טוב, בעיניי זה מקסים, כי באמת הרבנית יש לה הרבה פעמים את הנוודות הזאת, היא יודעת איפה היא נמצאת היום, שנה הבאה, פתאום בעלה יכול לקבל איזושהי הצעה, והיא פתאום מעתיקה את מגוריה ואת חייה, ומתחילה הכל מחדש בתוך מסירות נפש, והיא הולכת גם למדברות, גם להרים, גם להרים, ואין לה בעיה, היא אומרת, אני למען הכלל, למען השם, ראוי להרצה. תודה חגית. אני בחרתי בשיר מנעי קולך מבכי בביצוע של הפרויקט של עידן רייכל, שבעיניי הרבניות הראשונות שלנו זה בעצם האימהות. תודה לכם, אנחנו הגענו לסיומה של התוכנית, שתהיה שבת נפלאה, להתראות. בלילות שנתך נודדת וכל חלום הוא למורה עטיאז את אוזנך לשקט כל חסד רחמים עוד יעלה